בתור בן אדם שהיה שם, אתה שם בתוך עזה, אתה לא יודע מאיפה יבואו לך, אתה לא יודע איזה בית יתפוצץ, אתה לא יודע איזה חבר משמאל או מימין מתי הוא ימות, אפשר לוותר על הצבא. גם אני, ביום שעליתי ממש, זה הדבר הכי טוב שקרה לי פעם. אבל עכשיו, אחרי צבא, אחרי הרבה זמן שאני חי פה, אם טוב לי פה בארץ, לא בטוח שטוב לי פה בארץ. בוא נגיד לך למה לא טוב. למה לא טוב אני יודע, כולנו יודעים, כולנו באותה משבצת. יש דברים שאני מתמודד איתם ביום יום ואתה לא מתמודד איתם. אתה לא יצא ביום שישי לפאב עם חברים שלך שהם אתיופים, אתה נכנס, בא להיכנס לפאב, והמפתח אומר לך שהולכים לסגור את המקום, אז פתאום אתה רואה חמולה של אנשים נכנסים. למה? כי הצבע העור שלהם יותר בהיר ממני. וזה נפתק רמים, עכשיו יש עבודה בריסה. זה בדיוק מה שקורה שהממשלה שמה את כל תושבי... יש לך את המשטרה, בשביל שהמשטרה תעצור אותך, אתה צריך לעשות משהו לא טוב. אני, מספיק שאני שחור כבר עוצרים אותי וחוקרים אותי. אני בן אדם שומר חוק לכל דבר. אבל אם מישהו ניפץ מכונית בחלון, סתם מישהו זרק אבן על מכונית, ואני עברתי סתם במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון, השוטר לא אכפת לו. לא אכפת לו אם אני עשיתי איזה או לא. הוא ייקח אותי לתחנת משטרה, הוא יחקור אותי, הוא ירביץ לי, והוא יגרום לי גם להתאבד. אני לא יודע אם שמעת על זה או לא, יש יוסף סלמסה. הבן אדם התעללו בו. מה לא עשו לו? בסוף הבן אדם התאבד. אני מרגיש ישראלי בכל דבר, אבל יש אנשים שבהם נותנים לך סטירה, אומרים לך, זה לא המקום שלך פה. אנשי המפלגות זה כאילו הבטחות בלי סוף. הם מבטיחים דבר כאילו סוג של חטפו וירוס של להבטיח דברים. אחרי הבחירות הזה, זה כמו צינון חורף כזה, אתה לוקח אקמול וזה עובר. אני חושב שכל תוצאה שתקבל בבחירות היא גם הולכת לאכזב אותנו. כאילו גם לזה אנחנו צריכים להיות מוכנים. ונראה לי השאלה היא גם איך אנחנו רוצים להשפיע על המציאות אחרי הבחירות.